עכשיו אנחנו בעניין מחאת המורים על הלנת שכרם והיא גדלה. ארגון המורים מאיים להשביץ את הלימודים בבתי הספר מיד לאחר החגים. הנה פרופסור יערה בר-און, נשיאת אורנים, המכללה האקדמית לחינוך. את מכשירה את הדור הבא של המורים. הבעיות האלה אני מניח הן לא סודיות, הן מחלחלות אל שוק העבודה. אנשים יודעים פחות או יותר לאן הם הולכים, וזה משפיע על מי שמגיע להיות מורה. לא כל אחד מוכן להיות פרייר של המערכת. נכון, ואנחנו רואים את זה, אבל אני חייבת להגיד שבשנים האחרונות אנשים כמוך נכנסים למערכת, עושים הסבה מהייטק, מעריכת דין, מעבודות אנשים אידיאליסטים, אנשים שרוצים לעשות משהו עם החיים שלהם. מתוך שליחות. באמת רואים אנשים שבאים להוראה מתוך שליחות, והבעיה אז נוצרת שהם מגיעים למערכת, לא מכירים להם בוותק הקודם, לא משנה באיזה מקצוע הם היו, אם הם היו בהייטק או בעריכת דין, והם נכנסים למערכת בעיקר 5-10 שנים הראשונות, הן מאוד מאוד קשות. ואחר כך מצטברים הגמולים, מצטברים הלימודים שהם עושים, מצטבר ותק מדי שנה, אבל מי יכול לחצות 5-10 שנים עם הבטחה שכשהם יהיו זקנים אז המשכורת שלהם תהיה טובה? אגב, את אומרת שאנשים שבאים מאידיאלים, אני לא יודע לגבי אביב, אבל אנחנו מדברים על הייטק שפולט פשוט. נכון, נכון. עובדים מגיל 40 כאילו אתה כבר ממש קשיש, ועריכת דין שזה פשוט מקצוע רווי עד פה, אז לא בטוח שזה רק אידיאליזם, זה גם תמהיל. אבל איך את אומרת זה כן משפיע על מי שבא לי ללמוד? בדרך כלל, אם אנשים, גם בגיל 20, גם בגיל 40, אני רואה כוח אדם מעולה שבא להוראה. אנחנו תמיד אומרים, תמיד אומרת בשיחה הראשונה, אתם באים למקצוע הכי קשה בעולם, שלא יתגמל אתכם מבחינה חומרית, וגם התגמול הרגשי והאינטלקטואלי הוא דורש הוכחה. וזו הבעיה הכי גדולה, ואני מאוד שמחה על מחאת המורים, כי הגיע הזמן שהמורים, אמנם בדרכים לא אלימות ובמסגרת החוק, יעמדו על שלהם ויסרבו לקבל את התפקיד שלהם בתוך מערכת בירוקרטית או מערכת שרואה אותם כטכנאי הוראה, לא מאמינה עליהם ולא סומכת עליהם. מורים הם הפונקציה הכי חשובה בחברה הישראלית, ולכן כאשר אני פוגשת מורים חדשים אני אומרת להם את כל זה, החשיבות של מערכת היא חשיבות מורה. אז מה את אומרת לאנשים? לא תקבל תגמול, לא כלכלי, לא רגשי. אתה עושה את התפקיד הכי חשוב בחברה הישראלית. ורק התגמול שאתה נותן לעצמך על כך שבחרת בדרך שהיא משרתת את החברה, זה מה שיהיה לך? לאט לאט אתה תצליח, אם תצליח לחצות את 5 שנים הראשונות הקשות במיוחד, אז אתה תצליח... הרבה זמן 5 שנים. נכון, ולכן הרבה מאוד אנשים, הטובים הרבה פעמים, לא רק הטובים, נפלטים מהמערכת בגלל שההתייחסות אליהם, לא רק מבחינת המשכורות שלא מגיעות בזמן, שזו באמת שערוריה נוראית, אלא גם ביחס הרבה פעמים של המערכת אליהם. נותנים להם את הכיתות הכי קשות. כי בא מורה חדש, המורים האחרים כבר מותשים ועייפים. לפעמים מורה מקבל יותר מ-10 כיתות בשנה הראשונה וצריך ללמד מקצועות שהוא מעולם לא למד אותם. לא באוניברסיטה ולא בהסבה ולא בתעודת הוראה שלו. אז הוא צריך להיכנס במצב שבו מאמיסים עליו, אנחנו לא היינו מוכנים שיתייחסו אלינו כך. אף אחד מאיתנו לא היה מוכן. ולכן הרבה כך, פעמים... קווים לדמותו של המורה שכן מוכן שיתייחסו אליו ככה? מי בסוף בא ללמוד? קודם כל יש בתי ספר שבהם המנהלים שומרים על המורים הצעירים ומחזיקים אותם בכוח, בתנאים, נותנים להם את התנאים הטובים. יש מורים שיש להם יכולת עמידה וחוסן פנימי, והם יודעים שאחרי 5-10 שנים הראשונות יהיה יותר קל. ויש אנשים... יש אנשים ממש מיואשים שאין להם שום עבודה אחרת. נכון. אז יש אנשים שנשברים ועוזבים, ואני חושב שזה נורא, מכיוון שאנחנו טרוחים להכשיר אנשים. המדינה משלמת המון כסף כדי להכשיר אותם, ואחר כך 30% או 40% מהם לא מצליחים לשרוד את 5 השנים הראשונות, איזה היגיון מוזר. כן, אבל בסוף אנחנו יודעים שהשכר, למרות שאתה לא מדבר כרגע על גובה השכר, אבל כן, גובה השכר הוא כן משפיע על התפיסה של האנשים את המקצוע. זה מסתדר. 10 שנים זה הרבה זמן. עם הוותק, נכון. העובדה שלא מכירים להם בוותק של המקצועות הקודמים שלהם, הוא שערוריה. אבל הבעיה האמיתית שמביאה אותנו למצב הזה, היא שהמערכת הבירוקרטית, זה לא אשמת שר החינוך, לא אשמת המנכ"לית אפילו, זה אשמה של מערכת בירוקרטית שלא רואה את לקוח הקצה, סליחה על הביטוי, שזה הילד. אנחנו צריכים לדאוג שהמערכת קודם כל תצא מטובתו של הילד ומטובתו של המורה, שהוא הדמות שאמורה לייצר איתו גם בעידן הדיגיטלי והטכנולוגי, יחסים של אמון ואהבה ולראות אותו. ומשם צריך להתחיל. אז אם אנחנו רוצים לראות את הילדים, אנחנו חייבים לראות את המורים. המורים זו אוכלוסייה שאנחנו צריכים להסתכל עליה ולראות מהי טובתה. כל המערכת הבירוקרטית צריכה לשרת אותם, ולא הפוך. תודה רבה.
עכשיו יהיה מורה. אביב, אהלן, אתה זוכר אותי? היינו ביחד בטירונות. שמע, בדיוק חשבתי, אולי אני אלך להיות מורה. מה אתה אומר? במילה אחת, כן או לא? לא כדאי. לא כדאי. כדאי, כדאי. אמרת לא כדאי, נכון? אני אמרתי כדאי. הוא אמר לא כדאי. תגובת משרד החינוך. כן, בכל המקרים המשרד החזיר את הכספים למורים, כמו כן הוקם צוות עבודה ייעודי לעניין. המשרד ממשיך לעמוד לרשות עובדי ההוראה כדי להבטיח שכולם יקבלו את מלוא שכרם. מורים צריכים לקבל שכר יותר גבוה ותנאים יותר טובים, וכל מה שאפשר כדי שיהיו מורים טובים. כשיש לך ילדים בבית ספר, אתה מבין כמה זה קריטי הדבר הזה. מובילים המורים לפעמים יותר מאשר ההורים. אני עובד בתור מורה. איך אנחנו כהורים? בהתנדבות. מכל הדברים שאני עושה, זה הדבר הטוב ביותר. זה דבר הכי מתגמל. אבל איך אנחנו כהורים יכולים לשלוח? אבל כשאתה נמצא בכיתה, זה עולם אחר לגמרי. אבל כשאתה מגיע למצב שאתה רואה את התלוש, כן, כן. שזה אמר שזה עירות, אני לא... לא לפרנסתך. והחייטק לא רע. בנג'י, היי, בנג'י. בשנה הראשונות 20-30% ממה שהרווחתי לפני. אבל סיימנו כאן. טוב. זה מצטער.